יש לכם כאן מגרש כדורגל, סקרה. כיוון שהיו הרבה מומתים, חולים, אנשים שנרצחו, אנשים שממחלות מתו, ביקשו מעיריית ורשה לקבל את השטח הזה, הוא היה שטח גדול מאוד, חפרו בורות, ואלו היו בורות ספרים לכולם. אני רוצה רק, סליחה, להראות לכם את הקיר הזה. זהו הקיר של בית הכפרות. אתם רואים, הוא לא עם אבנים של לבנים, מסיבה פשוטה. זהו היה קיר המוות של בית הכפרות. וכיצד? בימים הראשונים, מתשעה באב, תשב"ב, 21-22 ביולי, התחילו להעביר 6,000, אסור לדבר כאן, יהודים למזרח, ליישוב מחדש קראו לזה. חולים, זקנים וילדים, אחרי הצהריים, כשהם סיימו למלא את הקרונות, הם פשוט הביאו אותם כאן בחשמלית רתומה בסוסים, ששני יהודים מלוץ' הקימו, ומהאומשלג פלאץ, שהוא בערך, אנחנו נגיע לשם כמחצית קילומטר מכאן, הביאו אותם כאן, טבח, ירו בהם, הם נפלו לתוך הבורות, כיסו בכלור, ולמחרת שוב אותו דבר. בגטו ראו בזה סימן טוב. תראו לעצמכם, קצת לא נעים להגיד את זה. למה? אם את החולים שולחים לשכנה, סימן שהבריאים נוסעים באמת לעבודה. זה היה שקר, כי האנשים שנשלחו, ביניהם אבא שלי במשלוח הראשון, בתשעה באב, באותו יום הומתו כבר בטרבלינקה. באותו יום, בקרונות היו חוזרים, אמנם הם קיבלו לחם וקופסת ריבה, אבל הלחם וקופסות הריבה נשארו בתוך הקרונות, ולמחרת שוב 6,000. באותו תשעה באב, מי שהיה ראש היודנרט בגטו ורשה, זיכרונו לברכה, אל תגידו עליו שום דבר, אף יעיס מישהו לשפוט אנשים שהיו באותה תקופה אם מחשבותיהם היו נכונות או לא, רשם בלוח שלו 6 ו-3 אפסים והתאבק, והוא היה בטוח שמתוך כך יבינו שמה שהוא צריך לספק 6,000 יהודים כל יום לכיוון המזרח זה רק המטלה. הפולנים רצו את השטח הזה בחזרה, מה הם עשו? הוציאו קצת עצמות, סיפרו אותם שם מתחת למונומנט, זה מחלה פולנית, מונומנט, כל דבר הם רוצים לתת ביטוי לזה באבנים, הם יראו עוד הרבה אבנים כאלה. כל השטח הזה היה גטו, זהו הרחוב הראשי בגטו, רחוב גמשה, היום קוראים לו אנילביץ'. אנילביץ' זה מי שאמור היה והיה מפקד המרד בגטו ורשה. אל תשאלו אותי, אני לא מתמצא בנושא הזה, ורק אגיד לכם, יש ספר אחד טוב מאוד שפרופסור ארץ כתב על דגלים מעל הגטו, שם האמת כולה כתובה. עוד פעם אני חוזר, אני לא איש ליכוד, קודם כל שתדעו, אבל הוא כותב את האמת. מעניין מאוד שהוא מביא שם מסמך חשוב מאוד, ששטרופ, זה המפקד האס-אס, מדווח בתאריך מסוים במאי להיטלר ישירות, הוא מודיע לו שני דברים. הרסתי את בית הכנסת ברחוב טלומצקה, שאפשר לראות אותו בבית התפוצות, והרסתי את בית הכנסת כאן בבית הכפרות, ועוד עשיתי משהו, הרקתי את הסוסים שהובילו את המתים, כי אין כבר מתים בגטו ורשה. אתם הולכים אחריי.